היום ה-332 למלחמה, שביתה חלקית במשק. יושב ראש ההסתדרות ארנון בר דוד הודיע הבוקר לבית הדין לעבודה, השביתה תסתיים ב-6 בערב. רשויות רבות ברחבי הארץ החליטו שלא לשבות. הפגנות ברחבי הארץ ושיבושי תנועה במחאה על רצח ששת החטופים בשבי חמאס ודרישה לעסקה עכשיו. ואחרי שבועיים של הדממה, ועדות הכנסת חזרו לפעול. במוקד עימות בין חבר הכנסת בליאק מיש עתיד לחבר הכנסת פינדרוס מיהדות התורה על היחס למשפחות חטופים. מיד כל הפרטים. שלום לכם וצהריים טובים. אנחנו עם הזירה המרכזית יום שני. יממה אחרי ההפגנה הגדולה ביותר מאז תחילת המלחמה שהתקיימה בתל אביב אתמול. גם בשעה זו נמשכות המחאות ברחבי הארץ, איילון חסום לתנועה באופן חלקי. כל זה לצד הכרזת השביתה הכללית במשק של יושב ראש ההסתדרות ארנון בר דוד שעוררה ביקורת. לפני דקות אחדות הורה בית הדין לעבודה על סיומה של השביתה. ממש עכשיו ב-2:30, בעוד כחצי שעה, ואנחנו נעסוק בכל הדברים האלה, ונאמר שלום לאפרת אביבי, וליובל קרני, ולחבר הכנסת חנוך מלביצקי. יובל קרני עדיין לא מזל, אולי עד כמה שנה. יובל סגב, התגעגעתי, אתה יודע, כן. יובל סגב, כמובן. אנחנו רוצים אבל להתחיל איתך, אפרת. ממש עכשיו, פסיקה של בית הדין לעבודה. בדקות הספורות האלה, השופטת הדס ילום, נשיאת בית הדין לעבודה בתל אביב, קובעת שהשביתה שההסתדרות ביקשה להאריך לפחות עד היום בשעה 6 בערב, תסתיים עד השעה 2:30. עוד היא מוסיפה בהחלטה שלה, השביתה פוליטית, אין קשר בין הרג החטופים לכלכלה, זוהי ההחלטה של בית הדין, והיא מוציאה צו מניעה בהקשר הזה. צריך אגב להזכיר שמבחינת השביתה עצמה, גני הילדים היו, השביתה עצמה הייתה קצת מבולבלת, לא מאוד מאורגנת, צריך להגיד את זה. חלק מהגופים כן בחרו לשבות. פשוט לא כולם הלכו עם ארנון בר דוד. עכשיו אני רוצה לומר, אני חושבת שמחצית מהרשויות המקומיות ממש הצביעו. אז את מוליכה אותי בדיוק לאן שרציתי לומר, כי בסופו של דבר רציתי להגיד שמצד אחד יש לנו את משרד הממשלה וחלק מהעיריות ששבתו, ומהצד השני יש לא מעט רשויות שהחליטו לא לשבות. ואם את מסתכלת על הרשימה של הרשויות שהחליטו לא לשבות, אז את יכולה לראות שיש לך שם את אשדוד ונתניה וסדרות וחולון ויהודה ושומרון, ואז את אומרת יכול להיות שיש משהו באמירה הזאת של נשיאת בית הדין. יובל, בואו ניקח את זה לארנון בר דוד, הוא לוקח החלטה, צריך להגיד כמעט מתחילת המלחמה היה עליו לחץ מאוד גדול של ארגוני המחאה, להוריד את השלטר על המדינה, כמו שאומרים, לשחזר את מה שהיה בליל גלנט, והוא דחה את זה, והוא עושה את זה עכשיו, כי היה איזשהו סנטימנט, אבל זה נגמר, צריך להגיד, בפרסה. מאוד, פרסה גדולה, זאת אומרת, מדובר פה בסוף בנשק יום הדין, פחות או יותר, בטח בזמן מלחמה, את יודעת, לפני זה היינו בעולמות של הפסקת התנדבות, סרבנות וכדומה, במהלך מלחמה כמובן דברים כאלה לא עולים על הדעת, ולכן הנשק הכבד ביותר, מבחינת מחאה ומבחינת לחצים, זה באמת להשבית את המשק ולחצו, כמו שאמרת, פוליטיקאים ומשפחות חטופים. לפיד, צריך להגיד, לפיד עודד. לפיד אתמול ממש גם קרא לאנשים כמובן לצאת להפגין, וגם קרא ליושב ראש ההסתדרות להכריז על שביתה, ופרגן לראשי רשויות שהודיעו שהצטרפו וכדומה. ובסוף, גם בפרקטיקה בשטח, וגם בבית הדין, בפסיקה שאני חושב שהיא חד משמעית, כן. הרבה שנים גם. וזורקים אותה מכל המדרגות, ובעצם מפוגגים ומתפוגג לו, הנשק החזק ביותר שלו כיושב ראש הסתדרות, וגם הנשק החזק ביותר ברמת מחאה. בא להשתמש בזה. יושב ראש ועד העובדים הגדול במדינת ישראל, צריך לדאוג לעובדים. חלק גדול מהעובדים שלו וחלק גדול מחברי ההסתדרות הם אנשי ליכוד שהם לא ראו עין בעין איתו את המהלך הזה, ולכן גם את נתת דוגמאות של רשויות שהן מזוהות אולי עם הליכוד. ואני רוצה גם להוסיף על זה שבסופו של דבר צריך להחליט האם ההסתדרות זה גוף של עובדים שדואג לזכויות עובדים. אז עכשיו זה קו פרשת המים. אנחנו פה רואים שזה מדרון חלקלק, כי בסופו של דבר, אם מחליטים שזה ארגון חברתי, ואני חושבת שברור לכולם שמדובר במטרה ראויה, אבל בסוף אם זה ארגון חברתי, אז הוא יצטרך לשבות גם על ההפקרה בצפון, והוא יצטרך לשבות גם על בעיות התור שיש ביהודה ושומרון.
בהקשר הזה, הייתה פה הצעה של בית הדין מוקדם יותר היום, ללכת לאיזושהי פשרה והסכמה, מה שנקרא בין הצדדים. והתעקש שר האוצר סמוטריץ' שיינתן פסק דין כדי שיהיה את התקדים הזה, וצדק גם במהלך. כן, חשוב, חבר הכנסת חנוך מלביצקי, אז מה, אתם מעודדים עכשיו יציאה החוצה של חברי הסתדרות להסתדרות הלאומית? אני לא מעודד שום דבר מהנושא הזה, אני לא חושב שזה משהו שאנחנו צריכים להתערב בו, יש כאלה, ראיתי. שמעודדים את הדבר הזה, אני מבין אותם. זה צרה מאוד, האירוע הזה אתמול של השביתה. גם התמונות שראינו אתמול מההפגנה. שוב, כשאתה בא ואתה מסתכל, אתה רואה קודם כל את התגובה בעולם הערבי, אתה רואה את הערוצים הלבנונים, אתה רואה את הערוצים של החמאס, אתה רואה את המצרים, איך הם הסתכלו על הדבר הזה, איזה כוח זה נתן להם, איזה שמחה הם דיווחו על הסיפור הזה. אתה מסתכל על סינואר, מאז טבח שמחת תורה, לא היה לו יום רגע, כזה אבל, מוצלח. אוקיי, אז אוקיי, זה נכון, אבל בוא נסתכל רגע גם על האנשים שיצאו להפגין. לא כולם הם הגרעין הקשה של הסרבנות. ראינו באמת מי שהיה שם, הייתי אתמול, הלכתי להסתכל גם, וראיתי מקרוב, באו אנשים, רצו לפרוק משהו. אחרי כל כך הרבה חודשים של מלחמה, אחרי האסון הנורא הזה, שבאמת היו אנשים חיים ו... לפני כמה ימים, ואינם, ונרצחו בדם קר. אז אתה יכול להבין את הסנטימנט הזה? בוא רגע. מי רצח אותם? לא משנה. לא, זה כן משנה. אתה יודע למה זה? אתה יודע למה? כי אני יכול להראות לך עשרות הודעות שקיבלתי עם רוצח, שיחות טלפון, מול בבוקר. שיחות טלפון. רוצח, דם על הידיים, אנחנו נבוא איתך חשבון. השלטים שהראו אתמול בערוץ 12 של הרוצח. הדבר הזה, דרך אגב, כבר כמה ימים מתנהל בלי הפרעה, ולא שמעתי אף לא נציג אחד של אותו פורום משפחות שמתנגד לממשלה, ושל האופוזיציה, שבא ואומר זה לא. היה מישהו אחד כזה? אז הנה, אנחנו אומרים פה, בוא תנהל את הרגע את הדיון איתי. אבל איך אתה מסביר את זה? אני רוצה להבין את המחשבה שלך. הרי ברור שרוב האנשים שהגיעו אתמול להפגין, הרוב המוחלט כמעט אפשר להגיד, זה אנשים פטריוטים שחורה להם משהו, שמשהו הניע אותם, שקשה להם עם כל מיני דברים שקורים. לא כולם רואים את הדברים כפי שאתם רואים. אפשר להבין את זה, כי... אז השאלה מה אומרים? מה היה אפשר לבוא לעשות? אבל זה לא שצעקו שם כולם ביבי רוצח. יש שם שוליים דוחים. אתה ראית מה קרה באיילון? אלה שחסמו את איילון, ראית? וחברי כנסת שהיו שם בפנים שומעים את הדבר הזה. שני חברי כנסת ואלף איש. זה לא הכמות כולה. אתה חושב שלא היה שם בן אדם אחד שהפגין בשביל להביא את החטופים הביתה באמת? אז אני אסביר. היה אפשר לבוא ולעשות עצרת של כאב. של תמיכה במשפחות, של קריאה לעולם להגביר את המאמצים, לא נגד הממשלה. אבל זה לא נגד הממשלה, זה בשביל להשפיע על המהלכים של הממשלה. ורוצח. אם היו עושים את הדבר הזה, אז קודם כל לדעתי היו פי שתיים ופי שלוש אנשים, וכולם היו מחבקים את הדבר הזה, כולל אני, ואיזה תמונה זה היה נותן לעולם, שהנה, אחרי האסון הנורא הזה, כל ישראל מתאחדת עם הכאב שלה, וצועקת לעולם, די תעזרו לנו. היית הולך להפגנה כזו? בטח. אני רוצה לשאול... אבל מה עשו את זה? לקחו את זה. וכמו שלקחו את נושא החטופים, וחלק מהאנשים משתמשים בו כל יום, כדי לעשות ממנו קרדום פוליטי, ועל ידי זה יוצרים אנטגוניזם, לדבר שהוא הכי... אבל מותר לאזרחים להפגין נגד המדיניות של הממשלה? מותר להם להגיד, אנחנו לא מסכימים עם המדיניות של הממשלה בעסקת החטופים? בטח. אז מה הבעיה עם ההפגנה הזאת? כי את ראית את הצליל של ההפגנה. הצליל של ההפגנה לא היה, אנחנו לא מסכימים את המדיניות של הממשלה. הצליל של ההפגנה היה הפקרה, הצליל של ההפגנה היה ביבי. אבל זה מה שהם מרגישים, אפרת, אני רוצה להתקדם. ההפגנה, אתה אומר, הייתה הפגנה פוליטית בסוף? ברור. אוקיי, עכשיו אני רוצה לחזור איתך לארנון בר דוד, מה אתה יודע על אחורי הקלעים של זה, ומה לדעתך הסיפור שלו? אני לא אוהב להפוך את זה לאישי. לא, אבל אתה יודע, בסוף עומד איש חזק במשק, ומוריד את השלטר על המדינה. הוא צריך לספק את ההסברים. הוא צריך לספק את ההסברים לדבר הזה, הוא צריך לספק את ההסברים להקשר הפוליטי המאוד מאוד ברור של משפחתו הקרובה והדשדושים לקראת הפוליטיקה. מה זה משפחתו הקרובה? אז אני לא רוצה להיכנס לזה, זה גם לא העניין. לבוא ולהפוך את זה לאישי, וזה אינטרס של כזה או אחר פונקציונר, זה טעות. לא, כי הוא בא ואומר, אני בנאום שלו, no. אנחנו לא יכולים לעמוד מנגד יותר. לעמוד מנגד על מה? בואו רגע נדבר על העובדות. בואו נדבר על זה. בואו נדבר על העובדות.
אין היום עסקה שבאה ואומרת, צאו מפילדלפי וקבלו חטופים. יותר מזה, אין שום עסקה שמדברת על כל החטופים. למה ראש הממשלה לא בא לציבור? אני לא שמעתי אותו עומד, הוא הוציא סרטון, נדמה לי שלשום זה היה, או אתמול. ואפילו במסיבת עיתונאים, ונשאל אותו את השאלות האלה, והוא יגיד, היום הציבור לא יודע האם הוא הפקיר, לא הפקיר, האם אפשר היה להציל אותם, אי אפשר היה להציל אותם. אין לנו מידע, מי יספק את המידע הזה? יש לך גם את... אפילו גנץ ואיזנקוט, שכבר לא בממשלה, באו ואמרו בצורה מאוד מאוד ברורה שלא, שהוא לא מונע עסקה. אבל עכשיו הם אמרו דברים אחרים. הם אמרו שהוא צריך לעשות צעדים אחרים. הם אמרו שהוא פועל מטעמים פוליטיים. הוא אומר מטעמים פוליטיים. הממשל האמריקאי שעוין את הממשלה הזו בצורה מאוד מאוד ברורה, בא והתייצב אחרי הרצח הזה בצורה מאוד ברורה, ואמר, זה חמאס עשה את הפשעים. אין פה בכלל מחלוקת על הדבר הזה. וצריך עוד פעם להבין, אנחנו, ממשלת ישראל, בטח ובטח שכל מי שיכול, זה לא שאנחנו לא רוצים את החטופים. הממשל האמריקאי עוין את הממשל שלנו הישראלי? אתה מסתכל על המהלכים של נתניהו, אתה סומך עליו, אתה בטוח שהוא עושה... קודם כל, שאתה רואה איך הוא עומד כמעט לבדו בכל הנושא של האינטרסים הביטחוניים, זה לא אומר כלום. סביב ההסכם בעזה, זה נותן לי הרבה הרבה כוח, הרבה הרבה כוח, כי אני ראיתי... צריך להבין, למה אומרים לי מערכת הביטחון, אומרים לי שר הביטחון. אז אני שמעתי בדיונים סגורים את מערכת הביטחון, ואת שר הביטחון, מדברים על החמאס לפני השביעי באוקטובר, שמעתי ששאלנו בצורה מאוד מפורשת על ציר פילדלפי, כמה שבועות לתוך הלחימה. ומה הוא אמר לכם? אמרו לנו בצורה ברורה, אין לנו אינדיקציה על שום דבר שעובר שם, אמרו לנו את הביטוי שאני לא אשכח אף פעם, אף לא סכם אחד אחד. עכשיו תראי מה עבר שם מתחת, ואני אגיד לך יותר מזה, גם היום הצבא לא יודע כל מה שקורה בציר פילדלפי, הוא לא יודע איפה כל המנהרות, הוא לא יודע את היקף כל המנהרות, ולכן לבוא עכשיו ולצאת משם, מילא את יודעת מה, אם זה היה מחזיר לנו את כל החטופים, אף אחד לא מדבר על זה. אני רוצה רגע, חבר הכנסת מלביצקי, בוא, אתה הזכרת את שר הביטחון וציר פילדלפי, אני הולכת אליך יובל, יש דיווחים של ממש היממה האחרונה על פגישות ש... מקיים שר הביטחון. זהו, תכף נשאל אותך, האם הוא נפגש איתך? לא. אז בוא תשמע יחד איתנו. לא, מנסה שר הביטחון באמת לשכנע עוד חברי ליכוד בעיקר, גם קואליציה, גם ממשלה, שבעצם יבואו ויתמכו פומבית באירוע של העסקה, ובעמדה שלו שאומרת שאפשר לצאת מציר פילדלפי לחצי עסקה, שלב א', אחרי שהוא היה מבודד בממשלה בעצם, אז הוא מנסה לקבינט. רגע, אז אני... אולי תסביר לי שאני בא להגיד, כי לא שמעתי אפילו הסבר... רגע, תקשיב. שאלות פה זה עובד הפוך. עכשיו, אני רוצה לדבר בימים האחרונים, חבר בקואליציה, שהוא אמר לי, אני הלכתי לגלנט ורציתי שהוא ישכנע אותי. חבר ליכוד? אני לא אכנס. רציתי שהוא ישכנע אותי. והוא לא הצליח לשכנע אותי. זאת אומרת, הוא לא הצליח להסביר לי איך אנחנו לא חותמים על ערבויות שלא נחזור לפילדלפי, ואיך אנחנו באמת מוודאים שאנחנו יכולים לחזור לשם אחרי השלב הראשון. הוא לא הצליח להסביר לי לגבי שחרור מחבלים, הוא לא הצליח לשכנע אותו, נקרא לזה כך, וזה חבר כנסת באמת שרצה לשמוע. שהאמנתי לו שהוא רצה לשמוע. אז... לא מהמתנגדים הבוטים והקולניים, נקרא לזה. יש לך הסבר לשר ביטחון גלנט. הוא בודד בליכוד, זה נראה. וגם בקבינט. שוב, אני לא רוצה לתת הסברים עבור אנשים שאני לא יודע לתת הסברים עבורם. למה לא? הוא צריך לבוא ולתת את התשובות להתנהלות שלו בחודשיים האחרונים. שהיא מה? שהיא בעיניי רעה מאוד. היא לא תורמת לביטחון מדינת ישראל. תראי, אם שר הביטחון נמצא במצב שהוא חושב שהממשלה עושה טעות קולוסלית בהתנהלות שלה, הוא, יש לו שתי אפשרויות. או לנסות ולהשפיע מתוך הממשלה, ואם הוא מחליט שהוא לא זה, או להרכין את הראש, או להתפטר. הוא לא יכול להישאר בתוך הממשלה, ולהמשיך להדליף... ראש ממשלה יכול לפטר אותו. מה, הוא מדליף כל הזמן? תקשיבי, אני למדתי כלל בפוליטיקה, יכול להיות שאני טועה, אתם יותר מנוסים ממני, שאם ההדלפות בדרך כלל מדברות על ציטוט מגורם מאוד מסוים בהרחבה, כנראה שאותו גורם מסוים מדליף. אני לא יודע. יכול להיות שאני טועה, לא מבין בזה. אבל... זה לא לעניין כל הסיפור אבל הזה. אבל הפוך, אתה מחזיק, בוא תשכנע אותנו, כי אתה מחזיק בעמדה שצריך את ציר פילדלפי, והוא ממש הפך להיות צלע המחלוקת. אז השאלה היא, אם ציר פילדלפי הוא כל כך חשוב, נכון? הרי העדפנו אותו על פני, גם ציר פילדלפי, גם מעבר רפיח. לא, זה לא רק זה. אז אני אסביר. תנו לי 30 שניות ואני מסביר בדיוק. ציר פילדלפי, למה הרי מתעקשים איתו? זה לא רק הסיפור של ה... זה
כניסה של נשק, טילים ואלפי לוחמים שנמצאים בסיני ומחכים להיכנס פנימה, לעזור לחמאס, ואפשרות להבריח את החטופים החוצה. זה ציר פילדלפי. מעבר לציר פילדלפי והמעברים, יש פה בעצם, אין הסכמה של החמאס תמורת ציר פילדלפי לתת חטופים. הם רוצים הפסקת מלחמה. עכשיו, אם אנחנו נניח נסכים אז מה בעיה לוותר על ציר פילדלפי ולהראות שחמאס עדיין לא מסכים לעסקה? אבל גם היום האמריקאים באים ואומרים לך שחמאס לא מסכים לעסקה. פעם אחרי פעם, הממשל האמריקאי, שלא רואה עין בעין הממשלה הזו בהרבה דברים, בא ואומר, מי שמכשיל את העסקה זה חמאס. אתה חושב שהממשלה עשתה את כל הוויתורים שהייתה צריכה לעשות בשביל לקדם עסקה? כן, בהחלט. אבל היא לא ויתרה על ציר פילדלפי. אבל אני אסביר למה. מכיוון שכשאתה נמצא בעיניי מול ארגון טרור רצחני, שהראה לנו עד כמה הוא חסר מעצורים רק לפני יומיים, הדרך להתנהל איתו, אולי לא אוהבים לשמוע את זה, זה בכוח. סינואר לא רוצה למות. לכן הוא גם ביקש חסינות לעצמו. כשהוא אז יבין... אז אין שום סיכוי לעשות עסקה בעצם. אין סיכוי לעשות עסקה. יש אפשרות לעשות עסקה על ידי המשך השיח מול המתווכות מצד אחד, והגברת העצימות והלחץ הצבאי מצד שני. טוב, אני רוצה לשאול אותך רגע, דיברנו על שר הביטחון. סיסמאות זה לבוא להביא את כולם עכשיו, שאף אחד לא מדבר איתך על כולם, ובטח לא עכשיו. יש לך הסבר למה ראש הממשלה לא מפטר אותו? הוא פוחד? הוא לא פוחד, הוא אחראי. איזה מין... בכלל כל השיח על פיתורי שר הביטחון, בעיניי הוא שיח... למה? זה יוצא גם מהסביבה של נתניהו, יפטר, הוא פטר אותו פעם אחת. זה שיח רע. שוב, אני לא חושב על הפוליטיקאים. תחשבי על האמא, שהבן או הבת שלה נמצאים בעזה, מילואים, בסדיר. זה מה שהיא צריכה עכשיו לחשוב. אם שר הביטחון שעומד בראש הצבא, אם הוא יפוטר, לא יפוטר. למי זה עוזר? את מי זה מעצים השיח הזה? יש ראש ממשלה. אם ראש ממשלה חושב שהוא לא יכול לעבוד עם שר ביטחון, שיפטר אותו. אם הוא כן חושב, מי זה כל האנשים האלה שמתערבים בהחלטות האלה, אם הוא צריך או לא לפטר או לא? שאלה אחת, עקוף טופיק, לחזור לנושא שהתחלנו איתו, אתה רוצה לברך את בית הדין, או לפחות לחזור בך מהאמירה שטוב לאנשי ימין, לא ללכת למערכת המשפט הישראלית? אני בצער רב עומד מאחורי האמירה שלי, שאם אתה איש ימין שמביע את דעותיו, מוטב לך היום, כפי שבית המשפט נראה, לא לגשת. ואם אתה מסתכל על מה שקרה מסביב, בית הדין... נראה לך הגיוני כנבחר ציבור להגיד לאזרח לא לציית לאחת משהו. אני לא אמרתי לציית. לא אמרתי לא לציית. לא ללכת. תגיד מה אמרת. לא אמרתי לא להתייצב. אז? באתי ואמרתי, יש הרי טריבולנים חלופיים שפועלים על פי חוק. יש בוררות, יש גישור, יש דין תורה למי שמאמין את זה. אז אם אני יוזם הליך, לא. תראה, אם אני צד להליך, אז ברור שאני צריך לציית. לכן אני גם לא אמרתי בניגוד למה שאמרתם לי ויחסתם לי שבוע שעבר, אני אף פעם לא אמרתי לא לציית לבית משפט. כן אמרתי שאם אתה רוצה ליזום הליך, תחשוב פעמיים, ועדיף שתיזום למקום אחר. מה היועמ"שית עשתה? שימו לב מה קרה פה. היא נתנה הנחיה, ועד הפרקליטות וועד היועצים המשפטיים, שבא וכל הזמן אומר לנו שהיועמ"שית זה אחות, החליט שהוא לא מקיים את זה, והמשיך לשבוט. בגץ דחה את העתירה של פורום גבורה, העבירו אותה מבית הדין הזה לבית הדין הזה, ונתנו לזה אבל עד 2:30, זה היה צריך להיגמר היום ב-10 בבוקר. כן נתנו לזה עד 2:30. עד שתקיים הדיון, אתה יודע, לא מתקיים דיונים ב-6 בבוקר. אתה יודע שרוצים, גומרים את זה כבר ב-8:30 בבוקר. כן, אתה רוצה רק התייחסות קצרה למה שהיום בוועדת כספים, אתה חבר ועדת הכספים, אישרתם העברה של 396 מיליון שקל להערכת הסיוע לתושבי הצפון והדרום, אבל המקור הוא מפתיע, לא? יש כרגע... מהתקציב שיקום שלהם? שוב, יש חלק מאותו תקציב שמיועד לכל מיני דברים כמו התחדשות עירונית ודברים מהסוג הזה, שברור לחלוטין שעכשיו אין מה לדבר על התחדשות עירונית, כשהמצב הביטחוני כפי שהוא נמצא. לכן טוב שעשו שבאים ומנצלים את זה למקום שצריך, אני גם יודע. כן, אבל יש לכם עוד 1.5 מיליארד שקלים מכספים קואליציוניים שלא מומשו, למה לא לקחת משם? את הסדר עדיפויות של איך ומה עושים, זה צריך לבוא ולתת לך שר האוצר. אותי בסופו של דבר מעניין, כשמביאים לי העברה תקציבית, שהמקור שלה הולך בצורה כל כך ברורה, אולי למקום שהכי צריך אותו היום, אני לא רואה סיבה להתנגד, ההפך. אוקיי, טוב, אנחנו נודה לך, חבר כנסת חנוך מלביצקי, הליכוד. ונמשיך אפרת עם מה שהיום בוועדת כספים. אמרנו, הכנסת חזרה, היינו שבועיים בהדממה, היצרים
והמתח באים לידי ביטוי בכל זה. אז בואו אולי תפני אותנו לקטע נבחר ממה שהיה. אז בדיוק כמו שדיברנו עכשיו, היה דיון על הסתת כספים למימון המשך הפינוי של תושבי הצפון. זה בא על חשבון כספי שיקום אחרים שגם היו מיועדים לתושבי הצפון, ועוד 46 מיליון שקלים מקיצוץ בכספים קואליציוניים, למרות שהקופה של הכספים שלא מומשו הקואליציוניים עדיין גדולה מספיק בשביל לסייע בהקשר הזה. במהלך הדיון חבר הכנסת יוראי להב הרצנו דיבר גם על הצורך בעסקה ותקף את גפני. בוא נראה את הדברים שלו. איך אתם יכול לעמוד בראש הישיבה הזאת ולשתוק? מה זאת האדישות הזאת לנוכח חיים של יהודים, של בני אדם, של חטופים שנחטפו מהבתים שלהם? אנחנו הקמנו את המדינה הזאת כדי שהשואה לא תחזור. מה המשמעות? אם אנחנו יושבים כאן בכנסת ישראל, ממשיכים בדיונים השקטים שלנו, כשהם מתים שם, הם מתים שם. גפני, זה במשמרת שלך, זו אחריות שלך. הם נלקחו מהבתים שלהם, מהמיטות שלהם, ילדים, הורים, אבות, אמאות. ועכשיו נאמר שלום לחבר כנסת ולדימיר בליאק מיש עתיד. שלום, שלום. אתה חבר ועדת כספים, והיית... נכחת גם בכל הדיון הזה שציטטנו ממנו קודם, וגם ראית את האירוע הזה. מה זה? קודם כל, אנחנו בימים המורכבים, ימים כואבים, בטח אחרי מה שקרה אתמול, ובכלל, בתקופה האחרונה, עם החטופים, ולכן גם העלינו את זה בתחילת הדיון. אני חושב שהמפלגות החרדיות, שאני יודע שבנושא הזה, הלב שלהם נמצא במקום הנכון, הם צריכים למלא בעמדה יותר נחרצת ולהשפיע יותר. כמו מה? מה הם יכולים לעשות? אני חושב שיש לי בסוף, הם חלק אינטגרלי. לפרוש כאילו? חלק אינטגרלי, אני... לפרוש זה, מבחינתי זה אידיאלי. ותקבל אותם ותתן להם את מה שהם רוצים. אבל שוב, לפני שאני מדבר על פוליטיקה, לפרוש או לא לפרוש, אנחנו גם אמרנו שאנחנו מוכנים בלב כבד לתת רשת ביטחון לקואליציה בנושא הזה. כי מבחינתנו זה הכי חשוב היום, אנשים מתים. אני בתור אחד שמיום הראשון של מלחמה הייתי בקשר מאוד עדוק, גם עם מתי משפחות, וגם יזמתי את הדיון הראשון בכנסת לגבי מיצוי זכויות המשפטיות והכלכליות של החטופים, עם כל החקיקה שעברה מאז. אגב, המהפכה שעשינו ביחס של המדינה לשווים, ולבדויי שווי, אני מאוד רציתי שזה יחול על כמה שיותר חטופים. מהצד השני, חבר הכנסת בליאק, אומרים לך, תראה, בסופו של דבר מגיע אפילו בלינקן, שאין ספק לגבי רצונו בעסקה ומעורבותו במסע ומתן. וגם הוא אומר, בסופו של דבר, חמאס הוא זה שאחראי עכשיו לעובדה שאין עסקה. אז מה אתם רוצים מנתניהו? קודם כל, חמאס אחראי על הרבה דברים, על כל מה שקרה בשביעי באוקטובר, אין לי ציפיות. האמריקנים, אני רק אשלים עוד חידוד. האמריקנים יודעים להיות ביקורתיים בכל נגד נתניהו ונגד הממשלה, כשצריך, הם לא עושים את זה כבר תקופה. אנחנו שומעים הרבה דברים. וגם אנחנו נשמח, אני אשלים עוד דבר כדי לא לקטוע אותך. מה אתה יודע שקרה, ואנחנו רואים כל מיני גם טקסטים שאתם אומרים, ולפיד, תכף נראה את המכתב שהוא כותב לכל חברי הכנסת. מה אתה יודע שקרה שם? יש לך מידע בימים האלה, בטענה שנתניהו מתרפד, וזה מתקשר למה שיובל אומר. שוב, אנחנו שומעים הרבה... לא, לא שומעים, מה אתה יודע? אתה חבר כנסת, יש לך אחריות. גם מה שאני יודע, אתה לא יכול... את לא יכול לומר הכל, אבל אנחנו שומעים את שר הביטחון, ואנחנו שומעים את גורמי הביטחון ומערכת הביטחון, שבעצם אומרים שהם יודעים לחיות עם העסקה הזאת, ואני לא רוצה להיכנס לפרטים, כי אין לנו, לא לכם ולא לי, אין את כל המידע לגבי הסעיפים של ההסכם. אומר, אני ראש הממשלה, עליי האחריות, וגם לפני השבעה באוקטובר אמרו לי שחמאס מורתע. אני זורקת את זה. האם לקבל את מה ש... הצמרת הביטחונית אומרת בצורה עיוורת, זו שיטה? אתה יודע, הוא לא, לא יכול צובע. להחליט שהוא דווקא בגלל אחרת. שהוא אחראי, והוא אחראי על מה שקרה לפני שביעי באוקטובר ועל מה שקורה אחרי שביעי באוקטובר, אני כן חושב שאין פה באמת ויכוח עקרוני על סוגיות הביטחון. יש פה ויכוח ערכי.
אנחנו אומרים שלמדינה הזאת יש אחריות, ובמדינה הזאת לכל אזרח יש לו תמונה ויש לו שם, והוא יודע, והמשפחה שלו יודעת שמדינה תעשה הכל כדי להציל אותו. אז נתניהו מפקיר אותם ביודעין, במבחן התוצאה, אנחנו 332 ימים, החטופים לא כאן, והם לא רק סובלים, הם מתים, ואחריות על נתניהו. אוקיי, אז בוא, אפרת, דיברנו על מכתב שמוציא... כן, יושב ראש האופוזיציה, יושב ראש המפלגה שלו, והוא פונה לחברי הקואליציה ומבקש מהם באמת בזו הלשון, שיודיעו לנתניהו שאם לא תקודם עסקת חטופים, הם לא יהיו חלק מהקואליציה, הוא גם מציין וכותב להם, לא נשבעתם אמונים לנתניהו ובן גביר, אלא למדינת ישראל, למען עם ישראל ומדינת ישראל, תדרוש את העסקת חטופים הזאת. כך הוא כותב כמעט לכל אחד, מלבד סמוטריץ' ובן גביר. כן, ואתה חושב שיש לזה התכנות? אנחנו עושים את העבודה שלנו. אנחנו צריכים לעשות הכל כדי גם להפיל את הממשלה הזאת, וגם לגרום לממשלה הזאת לעבוד, להפוך אותה איכשהו, לממשלה מתפקדת לפחות בנושא הזה, ולהשיב את האנשים שלנו הביתה. אבל אני חושבת שגם מי שצופה בנו עכשיו ורוצה להבין, באמת, איפה נתניהו עיכב, איפה נתניהו תרפד, מה היה פה, יש המון המון פרטים שגם אי אפשר להגיד אותם, ומעט מאוד אנשים יודעים, אבל עדיין אני חושבת שיש לנו אחריות גם לנו וגם לך לתווך את זה באופן, כי הרי ברור שאתם באיזשהו צד פוליטי לנתניהו, שמההתחלה אמרתם שהוא לא עושה כלום. ולא, ומטרפד. זה טקסטים שאני שומעת אותם מהיום הראשון של המלחמה. כי החטופים לא כאן. אבל חלק כן, הייתה עסקת חטופים אחת לפחות, שהיא הייתה משמעותית וטוב שהיא... זה כמו אני זוכר שמישהו אמר לפני חודש או חודש וחצי, שהגזרנו 60% מהחטופים. הבעיה שהחטופים זה לא אחוזים, כן? לא, אבל בוא תענה לבוכו של עניין, עד כמה שאתה יכול להגיד, תסביר לצופים מה נתניהו עושה פה, למה הוא... פועל כפי שהוא פועל, לא למה, אתה אומר שזה מניעים פוליטיים, איך זה שים את האצבע? הייתה עסקה בחודש מאי, עסקת נתניהו, מאז נוסף לו... אתה יודע מה קרה שם בחודש מאי? מאז נוסף לו תנאי... לא, אבל אתה יודע מה קרה במאי, אבל צריך להיות הוגנים גם. אבל הבטחת לי שאני אוכל להשלים. מאז נוסף את התנאי הזה של ציר פילדלפי, שאני חושב ש... ומה קרה במאי? שאני חושב שזה קשקוש. מה קרה במאי? מה קרה במאי? פילדלפי לא היה במאי, לא כבשנו את פילדלפי במאי. למה במאי לא הייתה עסקה? אני לא יודע למה לא הייתה עסקה. ממה שאנחנו יודעים ומה שהאמריקאים אמרו, שהיה מתווך, אנחנו יודעים שמצרים טיווחה, ומצרים הוסיפה למסמך של הטיווח עוד משהו שגם האמריקאים לא ידעו, וככה הסיפור הזה התפוצץ. אני לא בטוח שזה נכון. אבל אז אנחנו לא מאמינים עכשיו לבלינקן? אני כן חושב שכל הסיפור הזה, כל הספין הזה אחרי רפיח, שעכשיו בא הציר פילדלפי שהפך אצלנו ל... הליקוט עלי חדש. זה לא חשוב, ציר פילדלפי? זה חשוב, אבל זה לא מספיק חשוב כדי להפקיר את ה... להפקיר את האנשים. אנחנו גם יודעים שאני יכול להיכנס לפרטים של רוב ההברחות זה לא דרך... אתה חושב שמחר הם נסכים לתת את ציר פילדלפי, אז מחר תהיה עסקה? ברור לכולנו שלא. אני לא יודע אם זה ברור לכולנו. לא ברור לך? לא יודע, לא ברור לי. זה נשמע כאילו סינואר הוא ממש הנושא ונותן מנוח בעולם. אתמול בערב, אתמול... בוא, אל תהפכו אותי עכשיו לשותף של סינואר. איפה סינואר פה? איפה החלק של סינואר בטרפוד? אני לא יודע מה החלק של סינואר, אני אין לי ציפיות. מסנבר, אני לא הצבעתי לסנבר. האזרחים הצביעו לממשלה הזאת, והאחריות שלה... להשיב את האנשים הבית. אתמול 700 אלף אזרחים בכל רחב הארץ לא יצאו הביתה. 700 אלף יצאו? בכל רחב הארץ, כן. אוקיי, טוב. לא יצאו במקרה. כמה יצאו בתל אביב? מדברים על 280, על 350, משהו כזה. 500 אלף, כן. לא, אני לא מדבר על 500 אלף. לא, אתה נותן מספרים שהם לא קיימים, אבל... למה? כי זה לא היה קיים בתל אביב, אבל לא משנה. אוקיי, אז לא משנה. אז אני אומר לך בתור אחד שהיה שם. גם אני הייתי שם. בין 280 ל-350 אלף ישראלים היו שם, אבל גם אם זה 200 אלף. זה לא משנה, גם אם זה 100 אלף, אני מסכימה איתך. יצאו מהבית, כי אכפת להם. לכן אני אומרת, הוא צריך לנפח מספרים. ואני לא הייתי מזלזל באירוע הזה. אני לא מזלזלת, עשו לזלזל באירוע הזה. זה אירוע חשוב, וגם אם 100 אלף יצאו, ויצאו 100 אלף כנראה. אז צריך להקשיב להם אולי. זה המון, מה זה אולי? ברור שצריך להקשיב להם, אבל אני רוצה שאתה, באמצעותך, שתסביר גם יש עוד צד שלא מבין,
וחושב שכן פילדלפי, אולי זה הדבר הכי חשוב. אז אני אומר שזה לא חשוב. אז אני אומר שזה לא חשוב. אבל למה? להגיד לא חשוב סתם זה... ואפשר לעזוב לשישה שבועות ולהציל חיים. מי אמר שתוכל לחזור אחרי שישה שבועות להילחם? אני משקפת לך משהו שציבור שואל. אם אתה רוצה לשכנע עכשיו ציבור, ואני מניחה שאתה רוצה לשכנע אותו גם שאולי יצביע ליאיר לפיד בפעם הבאה. כי אנחנו רואים שלא מרוצים. לפני שהוא יצביע ליאיר לפיד, אני רוצה להציל חיים. אז תסביר. ואפשר לצאת, ואפשר לחזור, ועשינו את זה בעבר. אז כדי שעוד אנשים יצטרפו למחאה, בוא, אני עוזרת לך לשכנע אותם. ושר הביטחון אומר את זה, ורמטכ"ל אומר את זה, וראש המוסד אומר את זה. הם לא משתכנים פה, רוב האנשים לא בחוץ. אני לא יודע, אני ראיתי אתמול המון אנשים. ישראל, כמה יהודים יש בישראל שהולכים להפגין? יש 7 מיליון יהודים. אז את רוצה שיצאו 7 מיליון? לא, אז אבל ישכנע אתה אותך? אומר, לא, אתה אומר הרוב. אז אנחנו יודעים שאנחנו חצויים. אי אפשר אנחנו גם לא חצויים, אנחנו רואים לפי כל הסקרים. שמה? לפחות שני שליש או שלושת רבעי. אוקיי. תומכים בעסקה, אז אנחנו לא חצויים. אני רוצה רגע לשאול לסיום גם... על הנקודה כן. של השביטה. אתם אתמול באמת קראתם, דחפתם מאוד מאוד לשביטה הזאת, דחפתם גם קודם. כן. ובסופו של דבר אנחנו רואים, בפועל, בשטח, זה היה חלקי מאוד. בית הדין לעבודה זרק את האירוע הזה מכל המדרגות, ומכנה אותה שביטה פוליטית. ובעצם נשארתם בלי, נקרא לזה, קלף הכי חזק, או הנשק הכי משמעותי בעולמות המחאה במדינת ישראל של היום. אתה יכול להודות עכשיו שזו הייתה טעות? אני לא חושב שזו הייתה טעות, אבל אני כן יכול להגיד בפה מלא שאנחנו כמובן מכבדים גם את חוות דעתה של היועצת המשפטית לממשלה וגם את הכרעת בית הדין. אני אגב יודע שפסק דין המלא עוד לא נכתב, אז זה סוג של החלטת ביניים, אבל אנחנו מכבדים אותה. אני גם, שוב, אני דיברתי היום עם חלק מראשי רשויות שלא הצטרפו לשביתה, הם טוענים שבהסתדרות לא דיברו איתם, ובעצם ההליך עצמו היה לא בדיוק נכון וחפוז מדי, עכשיו יכול להיות, אבל עדיין אנחנו צריכים... כן, אבל אני רוצה רגע לשאול לא על ההליך עצמו, אני רוצה לשאול על העובדה עצמה, אילו אפילו זה היה מצליח, אילו הייתם משביטים את המשק עכשיו ליום, הערכות הם שהשבתה כזאת של משק עולה משהו בסדר גודל של 1.5 מיליארד שקלים. זו שאלה מצוינת. אתה כל הזמן מדבר על הגירעון, אתה מדבר על זה שאנחנו עולים ועולים עם הגירעון, האם זה לא חוסר אחריות מצד יושב ראש המפלגה שלך, להשבית את המשק ולהכניס אותו לגירעון אפילו גדול יותר? אנחנו לא מכניסים את המדינה לגירעון, הממשלה מכניסה את המדינה לגירעון. אני חושב שבמסגרת המאמצים שלנו גם להשיב את החטופים, וגם, אני לא מסתיר את זה, להפיל את הממשלה, אני חושב שזה צעד לגיטימי. אבל עכשיו האמצעים קשרים, עכשיו אפשר להיכנס לעוד חובות? ואגב, כל יום של כהונת הממשלה הזאת, אני רוצה רק שננסה לתמחר את תורדת דירוג האשראי 3 פעמים, ואת התכווצות המשק, זה עולה לנו הרבה יותר. אחרי שהקלף הזה מוצא מהקלף הבא? אנחנו כאן, אנחנו נמשיך במחאה שלנו, גם ברחובות. למרד מיסים, אני רואה. אני אף פעם לא הייתי בעד מרד מיסים, אני לא שם. אבל יש לנו כאופוזיציה הרבה מאוד כלים. אגב, אני גם היום ראיתי בוועדת כספים סדקים בתוך הקואליציה, מי שעקב ראה. אני די בטוח שכשנחזור מהפגרה, כן, הממשלה תתפרק. אין לי ספק. אוקיי, טוב, אנחנו פה, לעקוב אחרי כל זה. חבר הכנסת ולדימיר בליאק, יש עתיד, תודה רבה. תודה. וכאמור, ישיבת הממשלה נמשכת, היא נדחתה מאתמול, אחת הסברות לתחייה שלה, שנתניהו לא רצה לתת בעצם לגלנט את הבמה, כדי לתת איזה נאום, שאולי היה... נאום שנשמע לקבינט בסוף בערב, אבל זה כבר היה... כן, אבל כבר בערב כבר, כן, כן, יש, אנחנו שומעים דברים משם. אנחנו עדיין לא שומעים משם דברים, אבל כן צריך להגיד שהייתה סוגיה אחת בוערת שהייתה צריכה לעלות על שולחן הממשלה, סבסוד המעונות. בשל הסערה, בין היתר, הסוגיה הזאת ירדה, דחו אותה למועד אחר. כמו שאומרים, פרה-פרה, כל פעם סערה אחת. אי אפשר להתמודד עם כל כך הרבה ביחד, אז אלו הם הרבה שרים להבנתי לא הגיעו, הבינו ש... מיותר. למה? כי היו... למה? אפשר לקבל קצת כותרות. רוב הנושאים על סדר היום הם... נושאים מאוד טכניים. הם טכניים, נקרא לזה ככה. טוב, בואו נעבור לחיים עצמם. תושבי הצפון, אמרנו, הזכרנו, החיים עצמה במלחמה כמעט למעלה מ-11 חודשים.
איך מתגברים בקו האימות על החזרה ללימודים בצל הלחימה. שלום לדוקטור אורית דגני דיסמן, יושבת סניר ואשת חינוך. דיסמן. שלום אורית. שלום, בוקר. ואת פה בכנסת, השתתפת ב... עכשיו בשני דיונים. הדיון הראשון בוועדת הכספים התחיל מדיון מאוד טעון, מהדיבור על אתמול. אז בואי רגע, אנחנו עושים ממש לשנייה, אנחנו מקבלים דיווחים עכשיו, ממש באזור הצפון, הרי התראות, כן, מי שמאזין, להיכנס למרחבים המוגנים, הנה את פה איתנו. זה מה שאנחנו חווים יום יום. כן, זהו. אז אני, רגע, אני אדבר על ועדת הכספים, כי בעצם ועדת הכספים אישרה פינוי, תקצוב לפינוי לעוד חודש, אנחנו כל פעם מחודש לחודש. אין איזה תמונת עתיד ברורה, לא לסיום על הלחימה, לא להחזרת החטופים, לא לעסקה כלשהי, וגם לא ככה אופק עבור התושבים למתי זה מסתיים, והפינוי כל חודש מוארך. אז את יודעת מה, בוא נחזור איתך כדי שגם יבינו מה אתם חווים. אז רגע, אז אני רוצה... אוקיי. אז אני רוצה היום את היום... הראשון. היום הראשון היא פתיחת שנת הלימודים. נכון, בדיוק אני רוצה... אז קמנו בבוקר להודעה מאוד קשה, שמענו אותה כבר ככה את השמועות בלילה, על שישה נרצחים בשבי החמאס, חבר'ה צעירים, ככה ראינו, עקבנו אחרי התמונות שלהם, וכולנו היינו בתקווה שהם יחזרו חיים. אחר כך, בהמשך היום גם שמענו על רצח שלושה שוטרים, ובהמשך היום פיגוע, בעצם כתבם בכפר יובל. אתם, שלושה, הכל תוך כדי הזקות ו... נכון. שלושה חברי כיתת כוננות שנפגעו, אחד בעצם פצוע קשה מאוד, ואני מאחלת החלמה מהירה ותקווה להחלמתו. תוך כזה, אנחנו רגע קמים בבוקר. כל כך הרבה ילדים ל... זהו, אז אנחנו קמים בבוקר, לובשים חולצות לבנות, מנסים ככה לייצר יום חגיגי בראשון לספטמבר, שברקע אנחנו כבר כמה שבועות הורים דואגים. אני רוצה להגיד שדיברנו פה בכנסת כבר מפברואר, ואחר כך במאי שראש הממשלה ככה אמר, מי אמר שהראשון לספטמבר זה לא תאריך כל כך חשוב, והתרענו והתרענו והתרענו, כמה הראשון לספטמבר או האחד לספטמבר כל כך חשוב, כי זה בעצם, החינוך הוא העוגן של הקהילות שלנו. הקהילות שלנו מתפוררות. צריך להבין שגם באמת במאמץ אילאי פתחו את מערכת החינוך אתמול, כשחלק מהלמידה היא למידה יישובית, חלקה היא בבתי ספר מפונים ברחבי הארץ, וחלקה הורים השאירו את הילדים בבית והתארגנו. זאת אומרת, שגרה אין. אין שגרה. זאת אומרת, גם צריך להגיד וגם, שמדינת ישראל מעולם אף אחד לא חווה כזה ניתוק מהקהילה שלו. אין זה, אין לה אירוע. זה מטורף. תקדים. וגם באמת במאמצים האילאים עדיין חסרים כיתות ממוגנות, עדיין הורים חוששים להסיע את הילדים שלהם, למרות ההבטחה של כיפת ברזל ברחבי ההסעות או בצירי ההסעות, עדיין זה חשש מאוד מאוד גדול, כי אתם מבינים שיש כיפת ברזל, אבל יכול להיות שיהיו עירותים, ועירותים גם פוגעים, ובצל הזה אנחנו בעצם מנהלים, אם היינו חודש וחצי כמו במלחמת לבנון השנייה, ולי היו שלושה ילדים במלחמת לבנון השנייה, בסדר, קיבצנו סבתיים, התארגנו, הילדים היו במקלט, יכלנו להתארגן. אנחנו מדברים על 11 חודשים, ואנחנו רואים, עכשיו העריכו את הפינוי, ואנחנו בעצם, הייתי בדיון נוסף של תחיית בחירות לפברואר. מה זה אומר על דוקטור דגני, על קהילה שהיא מתפרקת? את מומחית לזה, תסבירי. אז תביני שקודם כל הקהילות שלנו הן קהילות גיאוגרפיות, וברגע שעקרנו את הקהילות ממקום המגורים שלהם, אז כבר יצרנו פירוק. בשלב הראשון של המלחמה באמת השתדלנו להתפנות למקום מרוכז. ואני מסניר, התפננו בהתחלה לרמדה בנצרת, היינו חודש, חודש ומשהו, החזקתם כזה. ככה החזקנו, אפילו חזרנו לקיבוץ של פעם, חדר אוכל משותף, חיים משותפים, זה לא מחזיק לקהילות חדשות, אנחנו קהילות רב דוריות, הצרכים הם מאוד מגוונים. מה עושים באמת המבוגרים? ומהר מאוד היה, יצאו מה... אנחנו גם עברנו לג נוסף לילת השחר, אבל מהר מאוד ברגע שגם מתאפשר האופציה של דירות להשכרה, בעצם אנחנו עברנו למצב שהקהילה הלכה והתפוררה והתפרקה. היום בעצם הקהילות מפוזרות, חלק בכמה עוגנים,
אבל איפה אתם נמצאים? אנחנו בסניר, למשל, יש קבוצה שנמצאת בסניר, גם כיתת הכוננות וגם חברים ככה. את שם, את בסניר? אני כרגע בחודש, החודש וחצי האחרונים בסניר, ככה הילדים שלי הם גדולים, אז יכלתי לאפשר לעצמי ככה לחזור ולהיות איזה סוג של חלוץ לפני ככה, כדי להתחיל להתארגן לחזרה הביתה. אבל בוא נגיד, היינו באופק וחשבנו שזה אוטוטו. בסדר? רגע התארגנות לראשון לספטמבר, רגע התארגנות לחזרה הביתה. בשלב הבא יש קבוצה שנמצאת, מה שאנחנו קוראים אצלנו בדרום העמק. זה אזור טיפה יותר עורפי, אבל לצערנו חווה לאחרונה גם פגיעות, ויש אנשים בכל רחבי הארץ. את רואה אפשרות לשקם? אז תראי, אני מסתכלת על זה שיש אפשרות, קודם כל אני מאמינה, אני אופטימית. אני בעברי עבדתי, הובלתי את הצמיחה הדמוגרפית בגליל עליון, וזה היה אחרי המשבר של התנועה הקיבוצית, והיינו באמת בשבר מאוד מאוד גדול. זה לא סיטואציה של מלחמה, אבל היינו בשבר, גם אז חשבנו שאין אופק לקהילות, ובמאמץ מאוד מאוד גדול, בעצם הצלחנו תוך 20 שנה, ממש, לשקם את הקהילות. 20 שנה זה הרבה זמן. אנחנו כן. מרגישים שעכשיו חזרנו את ה-20 שנה, 30 שנה אחורה, ואני אגיד עוד משהו, בלבנון השנייה הרגשנו שהמדינה מאחורינו. הרגשנו שהצבא איתנו, והיום אנחנו לא מרגישים ככה. לפני שבוע, אם תזכרי, ביום שבעצם היה רגע מבצע שחשבנו עוד שנייה, רגע, אנחנו עושים מבצע התראה, אנחנו רגע, אחרי שעתיים, שלוש, בעצם הבנו שאנחנו חוזרים, כל המדינה חוזרת לשגרה, אנחנו חוזרים לשגרת מלחמה. כרגע התחושה היא... טוב, אולי זה הדבר הכי קשה מכל מה שאמרת, שמרגישים שהמדינה לא איתכם, וזה באמת קשה. אנחנו זועקים בכל במה אפשרית, פה בכנסת, ברחובות, בביקורים שאנשים מגיעים, בכל דרך אפשרית. תבינו שזה... את יודעת, עכשיו גם התקופה המאוד ארוכה הזאת של הפינוי, קודם כל זה צריך לקחת בחשבון שלא כל היישובים פונו. ואלה שפונו, בסדר, פיצו אותם לטווח קצר. אני חוזרת לדיון בכנסת, אז אנחנו נותנים איזה חמצן עכשיו, חונקים את העתיד. הרגע היה קיצוץ משמעותי בתקציבי העתיד, בתקציבי שיקום, בתקציבים לאוניברסיטה בגליל. אנחנו שנים מחכים ומתפללים לעוגני פיתוח כאלה. אם יש מישהו שמגיע לו באמת... תקציבים עוטפים, זה אתם. אני רוצה להודות לך שבאת לפה, דוקטור אורית דגני. תודה רבה. תושבת קיבוץ ניר, מומחית לקהילות ולשלטון אזורי. גם אודה לכם. תודה רבה, יובל סגל. תודה רבה, אפרת אביבי. ואנחנו חוזרים לעסוק בשביתה במשק, שקמו בית הדין לעבודה, אמר עליה שהיא שביתה פוליטית, והודיע על סיומה. השביתה כבר הסתיימה. מצטרף אלינו ראש עיריית מעלה אדומים, גיא יפרח. צהריים טובים, מזל. ואתם לא שבתתם. לא, אנחנו לא שבתנו. אני גם חשבתי ברגע ששמעתי את אותה מסיבת עיתונאים של יושב ראש ההסתדרות ארנון בר דוד, שזה פשוט לא יעלה על הדעת שהסתדרות שמקבלת את כל הקונסטרוקציה המשפטית כדי להגן על זכויות העובדים במדינת ישראל, תשתמש בכלי העוצמתי הזה של השבתת המשק כדי להכריע או לנסות להכריע או לנסות להשפיע על סוגיות שהן פוליטיות, סוגיות מדיניות, ביטחוניות. אין לי מושג בכלל מה הסיי שיש להסתדרות בנושא הזה. זה נראה לי לא הגיוני. וגם היה נראה לי לא הגיוני, כי בסוף, חוץ מהעניינים הגדולים, אני מעניין אותי תושבי מעלה אדומים. אנחנו רק לפני 24 שעות פתחנו את שנת הלימודים, אחרי תקופה ארוכה של חופשה, אחרי שתלמידים וילדים המתינו המון וציפו המון לחזור לספסל הלימודים, לחזור למעונות היום, לגני הילדים, ולהגיד להם יום אחרי שהם רק התחילו את ההסתגלות, עכשיו יש שביתה. למה? כי בהסתדרות החליטו להשתתף במשחק הפוליטי, היה נראה לי לא סביר. גם זה היה נראה לי, אני אגיד בצניעות, לא חוקי, ואני שמח שזה גם הושש היום לפני כמה דקות על ידי בית המשפט. גיא, אז תכניס אותנו קצת לאחורי הקלעים של כל מה שקרה אתמול, כי אני הבנתי שהיו גם לחצים. אתה ניסית אולי לדבר עם חיים ביבס, יושב ראש מרכז השלטון המקומי, שהשפיע על ארנון בר דוד, ואולי ניסית לדבר בעצמך איתו,
מה היה שם? מה הייתה הדינמיקה? כן, אני ניסיתי לשוחח, ניסיתי לשוחח גם עם ארנון בר דוד, דיברתי עם אחרים במחוז שלנו. לא, לא, ארנון בר דוד לא דיבר איתי. אני לא חושב שהוא עושה את זה בכוונה, אני צריך להגיד את האמת, אני לא בטוח שהוא מכיר את מספר הנייד שלי ושהוא סינן אותי באופן אישי. אבל אני ניסיתי להסביר לכל מי שיכלתי שזה נשמע לי לא הגיוני לעשות את זה, כמו שאמרתי, לא עבור המשק והכלכלה של מדינת ישראל, לא עבור האחדות של מדינת ישראל, לא עבור התלמידים, ולא הצלחתי להיענות. דיברתי כמובן עם ראשי השלטון המקומי, אני נמצא בהנהלת השלטון המקומי, ניסיתי שאנחנו נצא באיזושהי הודעה משותפת, זה לא צלח, אבל בכל מקרה, אני את שלנו עשינו במעלה אדומים, ואני שמח שההחלטה שלנו הייתה כזו. מה הנזקים לדעתך שנגרמו לאיגוד המקצועי הזה, החזק במדינה, החזק במשק, שיש לו, אתה יודע, גם משימה להגן על זכויות עובדים? מה קרה פה? האם יש פה קו פרשת מים? אני לא יודע אם יש קו פרשת מים. אני חושב שמשהו נזדק באמון כלפי אותו ארגון. אני חושב שהיה פה איזשהו שיכרון כוח של ארנון בר דוד שחשב שהוא יכול לעשות הכל. לא נמאס ממה שקורה במדינת ישראל, אז הוא יפתור את הבעיה. ואני חושב שמשהו נזדק. אני לא יודע אם עכשיו העובדים יפסיקו להתאגד, הם ימשיכו כנראה להתאגד בהסתדרות, אבל אני חושב שהבין גם ארנון בר דוד את מגבלת הכוח שיש, כי זה לא סביר, זה לא סביר, זאת אנרכיה בעיניי. אנחנו חיים במדינה דמוקרטית, אפשר לאהוב את ההחלטות של הממשלה ושל הכנסת, אפשר פחות לאהוב, אבל השיח צריך להיות שיח פתוח, ההכרעה צריכה להיות בקלפי, היא לא צריכה להיות מהסוג הזה. זה כמו החבר'ה שלפני השבעה באוקטובר הודיעו שאם לא יתממש מה שהם רוצים, הם יסרבו פקודה ולא יגיעו לצבא. זה מאוד דומה. בעיניי, כן. אנחנו צריכים לשמור על כללי המשחק הדמוקרטיים. גיא, הם דיברו על זה ביממה האחרונה, על כך שיש איזו חלוקה גיאוגרפית גם של מי ששבת או מי שלא שבת בשלטון המקומי, ואפשר לראות שערים מאוד מבוססות באזור המרכז, אולי מזוהות פוליטית עם השמאל מרכז, כן שבתו. אתה הרגשת את זה? צר לי, אני, תאמיני לי, מזל, אני איש ימין, אני לא מתחבא מאחורי זה, אני איש ימין גאה. אבל אני גם דמוקרט גאה, ואני אומר לך שאם הייתה החלטה של ההסתדרות להודיע על שביתה במשק אם הממשלה לא תיכנס לרפיח בשבעה באוקטובר, זה היה נראה לי בדיוק אותו דבר לא לגיטימי. אז, ואם הייתה החלטה של ההסתדרות בזמנו לשבות כדי לא לקיים את ההתנתקות, עדיין הייתי, והתנגדתי להתנתקות, עדיין הייתי חושב שזאת החלטה לא לגיטימית. אני לא עושה את זה כי אני נמצא באזור גיאוגרפי או כי אני נמצא באיזשהו צד במפה. אני חושב שאין אחד במדינת ישראל, את יודעת מה? רובם ככולם של אזרחי מדינת ישראל, למעלה מ-95% רוצים את החטופים בבית וכמה שיותר מהר. אין אחד במדינת ישראל שלא רוצה את זה. יש קצת ויכוח על הדרך, האם הדרך המהירה תהיה זו או הדרך המהירה תהיה זו. ואני לא מבין למה הסתדרות צריכה להיכנס לוויכוח של איזו דרך נשחרר יותר מהר את החטופים ולהכריז על שביתה. כן, גיא יפרח, ראש המועצה המקומית, מעלה אדומים, תודה רבה על השיחה. העירייה. העירייה, סליחה, לא, לרגע, כן, העירייה, הרווחתם את זה ביושר, תודה רבה, כן. שיום שקט. תודה, מזל. אני אגיד שלום לאורחים שלנו, תומר וינר, מצעירי יש עתיד, חזר מתקופה ארוכה במילואים, גם אריאל מורלי, מילואימניק, מדור הניצחון, בצד השני, תכף נדבר איתכם על הכל. אנחנו רוצים רגע אולי להראות תמונות ממש עכשיו, מוועדת החוץ והביטחון של הכנסת. שהם עוברים עינויי גוף ונפש, יודעים. עכשיו כשאנחנו עומדים פה ומדברים, זה מה שקורה. והם נרצחו. ומפה אנחנו נסיים, וחלקנו, גם מהיושבים בשולחן, ובוודאי שכל מי שפה, הולכים להתאבל על כרמל והרש. הרש שרד ניתוח יד. יש להניח מהעדויות ללא הרדמה. כולנו ראינו לפני חודשיים וחצי את הסרטון שלו בחיים, מתחנן שנוציא אותו החוצה. מפה אנחנו ניסה לקבור אותו ואת כרמל. הלחץ הצבאי
צריך להביא אותנו עד לנקודת האופטימום שעברנו אותה. טוב, אלה הדברים הכואבים. אנחנו שומעים עכשיו ורואים את אודי גורן, הוא בן דודו של טל חיימי, שנרצח בשבעה באוקטובר וגופתו נחטפה. אני חוזרת אליכם, הערה על הכנסת חזרה היום. אני חושב שאתמול היה אחד הימים הכי קשים שלנו מאז תחילת הלחימה. אנחנו רואים את זה ברחובות, אנחנו רואים את זה בכנסת. שמגיע כזה קרוב משפחה של מישהו שנרצח, כל מה שאפשר להגיד לו זה שאנחנו מתנצלים בפניו ולשמוע אותו. אני מקווה שככה עושים שם בוועדה. אני חושב שבהחלט מסכים איתו עם החלק הראשון של הדברים שלו. היה אתמול בהחלט אחד הימים הקשים ביותר מתחילת הלחימה, אבל אנחנו ראינו את זה ברצועת עזה וראינו את זה בחברון. ראוי היה שנתייחד כולנו ולא משנה מי, מה, מו, ונבין את העוצמה, ומתוך השבר הזה אנחנו נבין כמה חשוב הביחד, במקום לפלג ובמקום להעמיק את השסע ולהעמיק את הכאוס שקיים היום במדינה. אז היות ואני קצת מכירה את שניכם, ואתם מדברים על זה כל הזמן, כי אתם במילואים, אתם רואים את זה, זה עולם אחר במילואים, נכון? לחלוטין. יש פער. אין ספק. לא הפער, הפער בין המילואים לבין זה שחוזרים, זה... הלוואי שהם היו עוברים את זה והיו יכולים... המילואים אני והוא לובשים את אותו הדבר, חובשים את אותו הדבר, מחזיקים את אותו הדבר, ויש לנו בדיוק את אותה מטרה. שזה המזל שלנו באמת, גם המילואימניקים וגם החיילים, שאיכשהו זה לא חודר לשם ממש... לא, לא, לא. אי אפשר להגיד שזה חודר, אבל אני חייב רגע להתייחס וגם להגיד. אני באמת חושב שאתמול סנואר הסתכל על מה שקורה ומחה כפיים. רק שאני חושב שהוא מחה כפיים למשהו אחר. הוציאו אתמול להורג באכזריות או שלשום, שישה ישראלים. ואני שואל שאלה פשוטה. את התגובות להפגנה שמעתי. למה אין תגובה לחמאס? למה ממשלת ישראל, מדינת ישראל, שכולנו חלק מנה לא מודיעה, מה המחיר של שישה חטופים שמוצאים להורג ילדי האויב שלנו? אני ראיתי אך ורק תגובות על ההסתדרות, ועל המפגינים, ועל האופוזיציה. אני לא ראיתי תגובה לחמאס, וזה מה שאני מחפש כרגע גם, בממשלת אז, ישראל. אז זה גם איזה דיאלוג כזה, כי גם בהפגנה לא ראינו, לא באו ואמרו מה התגובה שלכם, אמרו עכשיו עסקה, רק... הם בעד עסקה, ואני שואל מה מדינת לא, ישראל זה עושה? נכון, אבל זה שני דברים. אל מול זה הוצאה להורג של שישה אזרחים. בוא רגע נתחיל עם האירוע עצמו של אתמול וההשבתה שמסתיימת היום. אני מסכים מאוד שראוי היה לגבות מחיר כבד מהחמאס. המחיר הזה, או הצורך לגבות את המחיר מהחמאס, אני לא שמעתי אתמול שהוא נקרא על ידי ראשי המחאה. וגם כמו שהוא אומר, לא על ידי נתניהו, הוא לא אמר, אנחנו עכשיו דמם בראשם. לפי מה שהבנתי, היה דבר כזה בקבינט, למרות שלא סוד גדול, אבל לא הייתי אתמול בישיבת הקבינט, אבל הבנתי שבאמת דנו בדבר הזה, וגם אם דנו, זה היה מאוחר מדי. אני חושב שיש צורך הכרחי לגבות מחיר עבור כל דבר כזה, כי בעיקר מי שאומר רק לחץ צבאי יחזיר את החטופים, טוב, אז, אז תגיד מה הלחץ הצבאי. כן, אז אתם, נראה לי שחוזרים מהמילואים, חושבים קצת דברים דומים. לגבי השביתה עצמה, הצד הזה של ארנון בר דוד, אני אתחיל איתך, שבסופו של דבר הוא נכשל. הוא צד אגרסיבי שבאמת נתקל בהרבה מקלות בגלגלים. קודם כל, בית המשפט קבע... אתה יודע להסביר למה? קודם כל, זה ברור לחלוטין למה. יש ראשי רשויות שמסכימים ויש ראשי רשויות שלא מסכימים, אין ספק. זה שאנחנו פה שתי מדינות זה כבר מלפני השישי לאוקטובר וממשיך איתנו לצערי עד היום. קודם כל בית המשפט פסק ואמר שהשביתה לא חוקית, אז אנחנו קודם כל מתייצבים אחורי בית המשפט. אבל אני חייב להגיד שתחושת הזעם והמיאוס בציבור היא תחושה שחייבים לתת לה מקום. היית בהפגנה? לא הייתי אתמול בהפגנה. למה? לא הייתי אתמול בהפגנה. אני לא הלכתי לשם, אבל אני כן חייב להגיד שהתחושה הזאת היא תחושה קיימת. ברור. היא לא רק אצל תומכי אופוזיציה או מתנגדי נתניהו. היא תחושה שקיימת בכל העם. התסכול קיים ממרץ. התסכול קיים, אני מסכים. ובגלל זה אני אומר שאני... אבל כל אחד רואה את התסכול אחרת. נכון, כל אחד רואה את התסכול אחרת, ועדיין אני אומר שצריך להתייחס אליו, צריך לתת לו מקום. וצריך להכיל אותו, ויותר מזה, צריך לחשוב איך מתקדמים מכאן. אני חושב שתגובה ראויה אל מול החמאס ואל מול האויבים שלנו, הייתה יכולה גם את התסכול הזה להרגיע. כן, להרגיע. אני חושב שהתגובה אמורה להיות גביית מחיר טריטוריאלי, הרחבת הפרימטר ברצועת עזה, צמצום ההספקה הבלתי נגמרת של סיוע הומניטרי וחשמל ומים בחינם,
וכיוצא בזה. אני לא חושב שארגון עובדים, שכל מהותו הוא להגן על עובדים, וגם זה לא כל העובדים, אלא עובדים ספציפיים שהצטרפו להסתדרות העובדים הכללית, אך ורק להגן עליהם, שבין כה וכה כבר יש שביתה בתיכונים, בגלל שיקול או משהו שקשור לפוליטי או ביטחוני, ויסכימו כולם שלמר בר דוד אין שום ידע מיוחד במה שקורה בין חמאס לממשלת ישראל או בין המטווחות, הוא לא ישב בקטר וגם לא בקהיר. הוא יבוא ויהפוך את המדינה על כל המצב הכלכלי הרעוע שלנו, יעמיק את המשבר הכלכלי, יעמיק את הזעם ברחובות, יוציא את כולם לרחובות, יגרום לאנשים באמת מילואים ניקים כמותנו. אני בשבוע איך הבא... אתם חושבים המילואים ניקים? אני בשבוע זה... הבא יוצא לחודש וחצי מילואים. למה אני צריך את שני הילדים שלי להחזיק ביום נוסף בבית, אחרי שחודשיים היינו איתם, זה יקף גדול. אני חייב להגיב על זה, ואני חייב להגיד שזה בדיוק מה שכואב לי בשיח שנוצר היום. הרי תראה מה אתה אומר. אתה אומר שצריך להרחיב את הפרימטר הצבאי, אתה אומר שצריך לגבות מחיר מחמאס, אתה אומר שצריך להמשיך בכל הכוח, ובכל זאת הטענות שלך הם לארנון בר דוד, ולא לממשלת ישראל. מה אני רוצה להגיד? אני רוצה להגיד שאפשר להתווכח על השביתה של אתמול ועל ההפגנה של אתמול מפה ועד ירושלים. אבל בסוף אנחנו לא עושים את מה שצריך כמדינה. ואני הייתי מאוד רוצה לראות אנשים כמוך וארגונים כמוך, שמפנים את הזן שלהם באמת המטרה הנוחה למטרה הפחות נוחה. יש לנו ממשלה בישראל, יש לנו קבינט בישראל, הוא לא עומד במטרות המלחמה שהוא עצמו הגדיר בתחילת המלחמה. ואני שואל, אז אתמול היה היום באמת שהכי נוח, אבל... מה עושים ביום-יום כדי שמדינת ישראל תשיט את הספינה לכיוון השני? אוקיי, וגם אנחנו 11 חודשים כבר, זה המון זמן. אני בטוח, מעבר למה כן, אני בטוח מה לא, ומה שלא, זה בטח לא ליצור כאוס מוחלט במדינה, ואגב, לא שאני רואה אותם כל יום, אבל גם ב-BBC, גם ב-CNN, הכותרות, זה כותרות על כאוס במדינת ישראל. זה פשוט הזוי. איך הגענו למצב כזה? ומה הקשר בין ארגון עובדים לארגון... כן, אז בואו ננסה לנסות להיכנס לאיזה מהות. פילדלפי, יש לכם דעה על זה? זה ספין? או זה משהו באמת צורך ביטחוני? אין ספק שיש שם צורך. זה שיש צורך לא מתווכחים. השאלה היא מה המחיר שמוכנים לשלם תמורת עסקה. אני חושב שאחרי כל כך הרבה חודשים, אנחנו הרי הגענו לציר פילדלפי בשלב... ואז הם יגידו גם עצירת המלחמה. אנחנו הגענו לציר פילדלפי מאוד מאוד מאוחר. כל פעם הייתה מטרה חדשה, חאן יונס ורפיח, ועכשיו זה פילדלפי. צריך לקבל החלטה. בינתיים אני לא ראיתי שהצד השני מוכן לעסקה, אבל אנחנו בתוכנו צריכים להבין... תגיד מה אנחנו... שהיום, אחרי מדינת ישראל לא בנויה למלחמות ארוכות, יכול להיות שאנחנו נלך שנינו, דרך אגב, למלחמה גדולה וכבדה בצפון, ויכול להיות שזה הזמן לעסקה. שאלת השאלות. פילדלפי, כן, לא, מתווכחים על זה בתוך ישראל. אם נוותר על פילדלפי, זה מה שיגרום לחמאס לשחרר את החטופים. אבל לפחות אומר תומר, אנחנו נראה איזו התגמשות, ומקסימום זה יהיה על הידיים של סינואר. אבל למה להראות התגמשות במסע ומתן, באופן פומבי גם? ברור שכל עסקה תהיה עסקה נוראית. אבל אז את מורידה את המחיר... את המחיר שאת שווה. הרי אנחנו שומעים מההבטחות, גם מקטר, גם ממצרים, שלא ידועות כחברות טובות שלנו, ובטח מבטח מארצות הברית, אף אחד לא מאשים את ממשלת ישראל, אף אחד לא מאשים את ישראל. פה הציבור חלק ממנו מאשים. סינואר מביא במקרה הטוב תשובה אחרי שלושה ימים, גם היא לקונית, אף אחד לא מבין מה הוא רוצה, זה מסע ומתן שנמשך כבר כמה וכמה חודשים. למה האשם העיקרי הוא ממשלת ישראל אתמול... כששמענו על גופות החטופים שנרצחו, כל העולם הערבי הזדעזע והוקיע את חמאס. ומה קרה במדינת ישראל? אוקיי, אז אני רוצה לשאול אותך, תומר, לקראת סיום. אתה רואה שם דברים אולי שאנחנו לא רואים, בגלל שהמילואים זה באמת מקום כזה, שאתם ביחד. קור היתוך. מה, זה הקור היתוך של מה שהיינו אולי פעם. מה, יש לך איזה מסקנה בקצרה? כן. איך אנחנו יוצאים מהאירוע? כן, אני רוצה להגיד ואני רוצה להתריע משהו שאני בטוח שגם אתה מרגיש. אחוז ההתייצבות למילואים הולך ופוחת במדינת ישראל, וזה לא בגלל איזושהי... רואים את זה? זה בגלל שחיקה, אנשים חוזרים למצב כלכלי קשה, ואחוז ההתייצבות הולך ויורד. אני חושב שצריך לקרות פה אחד משניים, או החלטה אסטרטגית על אין המלחמה הזאת הולכת, או לעשות...
טיפול מקיף בכל נושא המילואים. אנחנו, כמו שאמרתי, יש לנו עוד הרבה אתגרים, ויכול להיות שגם בצפון. אנחנו חייבים לחזור, וזה דבר אגב שלא מדברים עליו מספיק, חייבים להעלות חזרה את אחוזי ההתייצבות, זה יקרה רק באמצעות עוד מענקים ועוד טיפול. רוב המילואימניקים לא יודעים מה קורה איתם בשנה הבאה, התוכנית הייתה קיימת לשנה קודמת, חייבים לשים על זה רגע את הדגש ולהחליט לאן הולכים מכאן. אני מסכים מאוד, אני חושב שבזבזנו זמן מאוד יקר, מאוד יקר במלחמה הזו. את ציר פילדלפי כבשנו בארבע דקות במונחים צבאיים, ודיברו על זה חמישה חודשים. מיותר לבזבז זמן על המלחמה הזו. חמאס הוא ארגון טרור אכזר, הוא צבא קטן, אבל אנחנו יכולים לו, וצהל הוכיח בכל מקום בשדה הקרב ברצועת עזה, שאנחנו יותר טובים ממנו. וואה, אתם פה מכניסים לנו קצת אופטימיות. לא, אבל חבל לבזבז את הזמן הזה. בינתיים המדינה קורסת כלכלית, וחבל, וראוי שיעשו את זה גם בצפון, ויחזירו את האחים שלנו, את תושבי הצפון לבתיהם. ותרשי לי רק לסיים, אני מתאר לעצמי שגם אתה ראית בדרך לפה את הלוויה של הרש גולדברג. אז עבר ב... אוטוטו תעבור פה, וכמעט בכל צומת עומדות נשים בגופיות לצד נשים במטפחות, וגברים גלויי ראש ועם מגבעות, וכולם עם דגלי ישראל עומדים, לא מפגינים שום דבר, למעט הזדהות וכאב עצום עם המצב של החטופים, וקל וחומר ששת החטופים שנרצחו. טוב, וזה מה שאמור לאחר את מדינת ישראל. זאת תמונת ניצחון קטנה של איחוד, שאתה גם ברגע הכבד הזה יודע להתאחד. אני אודה לכם, תודה שבאתם. תודה רבה. תודה רבה. חוזרים למילואים, אז שיעבור קל תומר וינר ואריאל מורלי. זהו, אנחנו מסיימים. תודה שצפיתם בנו. מיד אחרינו, החדשות עם יעקב ואילון. נאחל לכם מכאן שיהיה המשך יום שקט. להתראות.